סיפרו לכם שאתם חייבים לבקר בברלין ושמזג האוויר הקיץ הזה פשוט משגע. הכל נכון, אבל דבר אחד הם שכחו לספר לכם, על מכת הצרעות שתוקפת את גרמניה. Furchtbar. Wenn man was Süßes isst oder hier was mit Fleisch oder irgendwas, man hat überall Wespen. Gerade tagsüber. Furchtbar. כן, כל מי שמבקר בימים אלו בגרמניה מרגיש את זה היטב. במקרה הטוב הם שומעים רק את כל הזמזום ליד האוזן. במקרה הרע, זה נגמר בעקיצה. זה טרגדיה. היום הייתי במסעדה אודית וכל הצעות על הצלחת שלי. אי אפשר לאכול, הן נוגסות לך באוכל כמו איזה חיות פרא. ואני נעקצתי פעמיים, בן זוגי נעקץ פעם אחת בתוך הפה. זה פשוט כאילו אתה מגיע למסעדה ויש לך עוד מישהו שיושב איתך בצלחת. ומכת הצרעות פגעה גם בכתבתכן הנאמנה. ממש לפני שבועיים באמצע ראיון עם אלופת אירופה לונה צ'מטייס על פטר, זה קרה. הצרעות מגיעות כמעט בכל שנה בחודש אוגוסט, אבל הקיץ הזה חמור במיוחד. בשל הטמפרטורות הגבוהות שהתחילו כבר באביב, הצרעות החלו להתרבות מוקדם. המחסור במים גורם להן להרחיב את השטח שבו הן מחפשות מזון, וכך הן מוצאות את עצמן קרוב מאוד אלינו, בני האדם. אני באופן אישי מדריך סיורים פה בברלין, היום היה לי קבוצה עם שני ילדים קטנים חמודים, אחד הילדים מסכן, שלוש פעמים אתמול נעקץ בשפתיים, בעין. לא נעים. הרשת בגרמניה התמלאה בסרטוני הסברה. Du sitzt mit Kaffee und Kuchen im Garten bei deiner Oma. Was ist jetzt noch nerviger als seine behinderten Verwandten? Richtig! Die Wespen, die dir jetzt auch noch den Kuchen wegnehmen wollen. Was du dagegen tun kannst, das sagen wir dir jetzt. בסרטונים אחרים מלמדים כיצד להכין מלכודות ספק מתוחכמות, ויש אפילו הורים שאומרים לעצמם שצירה וילד זה המתכון המושלם ללהפוך ויראלי. ואיכשהו ילדים באמת פחות מתרגשים. אישה נקצה בעוגה תותים, והיה שם כנראה דבורה, ואז היא נקצה והדבורה נקצה בתוך הגרון, ואז היא התנפח והיא מתה. ואת עדיין לא מפחדת מהצרעות? לא. היא קצת מפחדת, אבל היא למדה, למדנו על זה של דברים מאוד חשובים להמשך ההתפתחות חיי האנוש, ולכן לא, אני חושבת שהיא פשוט נורא אוהבת להיות בחוץ ולשחק, וקשה לה לשבת במסעדות בפנים. ואכן בגרמניה מנסים להרגיע את התושבים ולהסביר שמדובר ביצורים חיוניים. יש אפילו כנס למי שמנסה להרוג אותן ללא סיבה מוצדקת. אז מה אתם כן יכולים לעשות נגדם? לימדו מהגרמנים, כסו את הכוס או את הבקבוק, אל תלמדו מהישראלים ואל תנופפו בידיים ותפגינו פחד, זה רק ירגיז אותן יותר. או שתגיעו פשוט בעוד שבועיים, עד אז כל זה כבר יעבור.